יחד עם 3 מחבריו במהלך לחימה בצפון רצועת עזה. יוסי הותח עליו אישה, הדס, ו5 ילדים, בן 44 בנופלו. יוסי היה איש חינוך מוערך ואהוב על ידי תלמידים, מורים והורים, וכולם הרגישו שרואה אותם ופנו להקשיב להם. למשרד של יוסי היו מגיעים תלמידים כדי לקבל מילה טובה ולשתף בהצלחות ובקשיים. אחד הרגעים המרגשים והמיוחדים במהלך השבוע היה כאשר יוסי היה שולף את הכינור שלו ויוצא לנגן יחד עם מורים ותלמידים בבית מדרש קרן זווית. בשיחות המנהל הרבה יוסי לדבר על הצורך לראות את האחר, להרבות טוב ולחפש את הנקודה הטובה במי שמולך. לאחר נפילתו התגלה ניגון שהוא חיבר בעזה למילים גם כי אלך ברגעי צל מוות, לא ירא כי אתה עמדי, אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. אנחנו זוכרים את יוסי באהבה וגעגוע, ונמשיך בכל הכוח בדרך האהבה והניגון אותה יתבע לנו. לפני שנעבור לניגון, אני מזמינה את אפרת, אחותו של יוסי, ואיתה. ביקשתי לדבר פה, וחשבתי אם יוסי היה פה עכשיו, אז הוא היה צריך לדבר. ומי שהכיר את יוסי ידע שבשבילו יום הזיכרון זה היה היום הכי קדוש בימות השנה. היה לו כבוד לנופלים ולמסורות הנפש שלהם. בשבת, בשולחן השבת, דיברנו על פרשת שבוע, ובענייני היום ובמועדים שמתקרבים ובאים. ופתחתי ספר של שפת אמת השבת, ופשוט הרגשתי שיוסי שולח לי מלמעלה מסר, ושדבירה אמרה לי שרוצים שאני אדבר, אז היה לי ברור שזה מה שאני הולכת להגיד, ומשתפת אתכם. אז אלו הדברים של השפת אמת. מסירות נפש. ניתן לומר שזהו הציר שעליו נעה הגאולה האחרונה שלנו. רבים מעם ישראל שהחליטו למסור את נפשם כדי שהמדינה תקום בעלייה, בהתיישבות, בביטחון. שום עמוד אש לא הלך לפניהם. שום עמוד ענן לא הראה להם את הדרך. ולמרות זאת, הייתה זו מן החלטה פנימית שהלכה והתרחבה ונגעה בעוד ועוד לבבות שהסכימו למסור את הנפש. למסור את הנפש על מה? על מה? אנחנו מכירים את הביטוי מסירות נפש ביחס לקיום של מצוות. אבל שוב, כמו בפרשת קדושים, גם כאן מופיעה ההגדרה המחדשת הזאת של השפת אמת. עיקר הקדושה היא בתוך בני ישראל דווקא. מסירות הנפש על עם ישראל, על כל אחד ואחד, על כל מי שרוצה לבוא הנה, על העולים, על המעפילים, על היישובים שבספר, על הקמת המדינה שתהיה מדינה לעם היהודי כולו, בארץ ובחוץ לארץ. אלו שנולדו ואלו שעדיין לא נולדו, קרובים או רחוקים. ההכרעה הפנימית הזאת של מסירות נפש היא בעצם הציר הפנימי שעליו בנויה הגאולה. כי אם המדינה הקודמת שהייתה לנו כאן לפני 2000 שנה נחרבה בגלל פילוג ושנאה, בגלל שיטת הקמצא, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, על השיטה הזאת שבה כל קומץ רואה את עצמו ודואג רק לעצמו ומטיל דופי בחברו,
ומשם באים לכלל שנאה ולשפיכות דמים. הרי כעת בגאולה האחרונה, הציר הפנימי הוא הפוך. מסירות הנפש בתוך עם ישראל לכלל ישראל, למען מה שאני לא מכיר ואני לא יודע. ובחלק גדול מהמקרים אפילו לא דובר את השפה שלו, אבל הוא יהודי, הוא אח, ואני בשבילו עד עצם החיים. כל תולדות התנועה הציונית הן בעצם ההחלטה הפנימית הזאת להפסיק לחשוב בקבוצות מפורדות, ולהתחיל לחשוב עלינו כעם, על עם ישראל. להכניס את עצמנו אל הכלל, לחשוב על הכלל, להצליח להיחלץ מהמסגרות הפרטיות, מהעיסוק המתמיד של האדם בעצמו, ולהתחיל לחשוב ולדאוג ולפעול למען כלל ישראל. זה פלא. והפלא הזה נמשך עד היום. ולכן הוא גדול שבעתיים. איך קורה שבחברה מערבית שבו האינדיבידואל תופס מקום מרכזי בעולם פוסט-מודרני שמתפרק מכל הערכים, בישראל צבא העם זה ערך. ורבים רבים רבים מהנוער מתגייסים בשמחה, ומשפחותיהם מלוות אותם בתופים ובמחולות לבסיס. תחשבו, זה נגד הטבע. הורים לוקחים את הילדים שלהם לבסיס, וכולם שרים, צועלים, אמנם יש איזושהי דאגה בלב, אבל מבינים שזהו ערך, שזה ערך עליון, וזה נגד הטבע האנושי. במובן הזה אנחנו רואים את ביטול הטבע, כי הטבע התרבותי מושך לכיוון של היחיד, וכל המדינות בעצם מחזיקות צבא מקצועי. ואילו בעם ישראל, מכוח המסירות, הנפש שפועמת בנו כבר 120 שנה. ועוד לפני כן, בפורצי החומות, בעליית תלמידי הגר"א והבעל שם טוב, ממשיך להחזיק צבא, שהרעיון הוא ערבות. כל אחד תורם את חלקו בתורו. כל אחד שותף למען כולם. והטבע התרבותי נשבר אל מול המסירות הזאת. ולכן הסמיכות של יום הזיכרון ליום העצמאות היא בעומק. סמיכות של סיבה ותוצאה. ומהי הסיבה? אהבת חינם. ויום הזיכרון הוא היום הכי גדול של אהבת חינם בתוכנו. אהבה עד כלות. אהבה ורעות עד למסירות הנפש. וכשיש אהבה כזאת, יש מסירות נפש כזו בכלל ישראל. ואז יכולה להיוולד שוב מדינה. כי נרפאנו מהנגע הנורא שהחריב את המדינה הקודמת, נגע שנאת החינם, הפירוד והמחלוקת לשם מחלוקת. וכמו שאמר גם יוסי, וכעת אנו נלחמים וחיים כתף אל כתף, באחווה, ברעות שאין למעלה מהן. יום הזיכרון ויום העצמאות, שניהם ביחד מספרים לנו סיפור אחד. סיפור של אהבת חינם ומסירות נפש, שמולידה מדינה לעם היהודי. ביום הזיכרון הזה, אנחנו בחרנו בסלוגן. מרכינים ראש וזוקפים קומה. ואני מבקשת בשם המשפחה שלנו, יוסי נפל על קידוש השם ומסר את הנפש שלו. הוא הגיע למעלה הכי גבוהה שבה הוא מוותר על הפרט, על הפרטי, והלך אל הכלל. ואם הוא היה פה היום, אני חושבת שהוא היה חותם על כל מילה שאמרתי פה. גם על הערבות, גם על ההדדיות, גם על אהבת האחר. ומעל הכל תזקפו קומה.